עכשיו תגידי שזה לא הרשים אותך. זה היה מצחיק וטירוף. מה המצב אנשים? היום אני הולך להראות לכם איך בעצם אני מתחיל עם בחורות, וכדאי לכם להישאר ולראות עד הסוף. אפשר להפריע לך רגע? כן. היי, שמי סובה. מה? שמי סובה. אוקיי, מה השם? כן, סבסטיאן, סבסטיאן, זה בקצרה כזה. סבבה, לא יוצא, מה קורה? תקשיבי רגע, יש לי בשבילך איזו עסקה קטנה? עסקה, אוהה? כן, משהו קטן, מעניין כזה. מה? אם אני מצליח תוך 3 שניות להרשים אותך, את נותנת לי את המספר שלך. יאללה, סגור. יש? רגע, תגידי לי, רק תגידי לי מתי מתחיל הטיימר. יאללה, עכשיו. יש? יש. יש? מה בחיצה הזאת? רגע, שנייה, רגע, אז הצלחתי להרשים אותך? וואלה, כן. וואלה, אש, אש. הנה, זה הטלפון שלי, רשמי רק את המספר. אבל מה זה חולצה הזאת? זה חולצה נתלשת. אש, סבבה, אדוני. לא רגע, מה זה? אתה רוצה שנייה? לא, אני ממהרת. ממהרת? משהו קצר, 2 שניות. 2 שניות מהחיים שלך. אם אני מצליח להרשים אותך תוך 3 שניות, אתה נותן לי את המספר טלפון שלך. מה את אומרת? יש? תגיד לי מתי הטיימר מתחיל. יש? מה את אומרת, הצלחתי? כן. כן, הצלחתי. רגע, אז שיהיה הוגן. עשינו דיל. רגע. שאלה קצרה רק, אם אני מצליח להרשים אותך תוך 3 שניות, תביא על את המספר שלך. 3 שניות. אם אני מצליח, פשוט. אם לא מצליח, פשוט ממשיכה ללכת, כאילו היום ממשיך כרגיל. מה את אומרת? יש? 3 שניות? טוב, תגידי לי מתי הטיימר מתחיל. מתי הטיימר מתחיל? אוקיי, עכשיו. אבא, הפתעתי אותך? הפתעתי אותך? כן. זה עבד, ידעתי. עוד שאלה קטנה. היי, שמי סבסטיאן קודם כל? מאוד. איך קוראים לך? בר. בר, יש לי בשבילך הצעה קטנה? אוקיי. וואו, רגע, תקשיבי. את נותנת לי 3 שניות לנסות להרשים אותך. אם אני מצליח, את מביאה לי את המספר שלך. 3 שניות מהזמן שלך. יש? סבבה. יש? טוב, תגידי מתי זה מתחיל. תגידי מתי, הזמן, עדיין 3 שניות. אוקיי. תגידי מתי. מתחיל. מה את אומרת? מה שאתה עושה את זה תמיד, אתה עושה את זה לכולם. אבל את לא, את... יש בינינו הסכם, לא? היה בינינו הסכם, נכון? אני חייבת להראות את זה לשייך ואז... אני הפעם אסריט אותך, אבל. אני אסריט אותך. סבבה, סבבה, נעשה את זה, אבל קודם כל המספר שלך. אני ניצחתי בזה, בדיל שלנו. אבל אל תספרי לאף אחד. אבל אני מבוגרת ממך, ביי. שכל טוב, טוב, תודה. כי אני וחברה שלי, אמרתי, והכל טוב אותך, ואז היא אומרת לי, אדם, עכשיו הוא הוריד את החולצה, אבל החולצה כאילו פשוט כמו קסם נעלמה, זה נכון? וואו, איזה התלהבות. אוקיי, כן, היה כזה דבר, כן. איך עשית את זה? איך עשיתי את זה? ככה. כל הכבוד לך. תודה. יפה. דרך אגב, זה ליוטיוב שלי. הנה, שיהיה לך. איזה מלך. תודה. כל הכבוד לך. ממש תודה. סליחה? אפשר אותך לשאלה קטנה? משהו קצר? יש? תקשיבי רגע, יש לי בשבילך הצעה קטנה. אם אני מצליח להרשים אותך תוך 3 שניות, את נותנת לי את המספר שלך. מה את אומרת? יש דיל? רגע, אני עומד פה באמצע, אולי נזוז לפה שלא ידרסו אותי? בואי שנייה, שלא ידרסו אותי שם פשוט. כן, זה כמו מעבר חצייה כזה. כן, קצת מסתן פה. טוב, אז ההצעה שלי היא בעצם ככה. אם אני מצליח להרשים אותך תוך 3 שניות, את נותנת לי את המספר שלך. אני לא יכולה לדחות מכל.
למה? כן יצאתי מישהו. אה, יצאתי מישהו? יואו, איזה בא לך? טוב, אני אצאתי. כמה אתה? אה? כמה? אתה יודע? מה זה משנה? את חושבת? לא, אני חושבת כאילו משקיעה טוב. רגע, אז אם את חושבת, בואי בכל זאת ננסה את העסקה הזאת, ואז זה זה. יש? נותנת לי את השלוש שניות. אוקיי. יש? תגידי לי מתי הזמן מתחיל. אני לא יודעת לסוף. יש? יפה, יפה. מה? הרשמתי? כן. יש. אני יודע לא יכולה. לא? עדיין לא יכולה? טוב, סבבה, כנראה הוא יותר שווה. לא. טוב, סבבה. תקשיבי רגע, יש לי שלוש שניות, אם את יכולה לתת לי אותן. כן. אם אני מצליח להרשים אותן, אז נותנת לי את המספר טלפון שלך. אבל אני אגיד לך מה, יש לי חבר. יש לך חבר? הייתי מביאה לך את המספר, רק על הנחישות. אהבתי. רגע, אני נחישות. תגידי רגע, יש מצב שאני מציע לך משהו? הצעה? של נטו, אם אני אצליח. אז נותנת לי שלוש שניות לנסות להפתיע אותך. אם אני מצליח, אז נביאה את המספר שלך. שלוש שניות. אני לא מבטיחה, אבל סבבה. שום הבטחה. שום הבטחה. אם אני מצליח להפתיע אותך? לך זה. יש. תגידי מתי אתה מתחיל. אוקיי. יש? הצלחתי? יש. לא, לא. אמרת שלוש זה, לא? איזה שלוש? יש לי שלוש שניות. יש לך שלוש שניות, לא, לא. כן. לא, לא, לא עבד? שימון העץ. לא, נו, ראיתי את הבנית, ראיתי את השוק הזה. לא, אתה ברור, הפתעת, הפתעת לגמרי. אה, אז הפתעתי, אבל... הפתעת לגמרי. אז רגע, מה היה הסכם? אם אני מצליח להפתיע. אמרתי שאני לא מבטיחה. אה, לא מבטיחה? אני מבטיחה, לא מבטיחה, בגלל זה, באמת אמרתי. תודה. טוב, ניסינו. תודה. את נותנת לי את המספר שלך. נותנת לי כולה שלוש שניות. אוקיי, שלוש שניות. יש? רגע, תגידי מתי אתה מתחיל. הצלחתי? הצלחת, אבל יש לך חבר. אה, יש לך חבר. פיקס. אש. מה, עובדים עלינו?